שלום, מגיעים מג'וקר הדברות. זה מה שקורה שלא עושים הדברה כל שנה בביובים. עכשיו אתם תראו את הג'וקים שמתים תיקן אמריקאי לאחר הדברה בביובים. רואים? זה מה שקורה בעצם. מתים בכל מקום. כן, אנחנו גם בג'וקר הדברות נותנים בונוס רעל עכברים בשתי ביובים, פלוס אבוקת עשן גם. אז בואו תראו. כן, זה מה שקרה פה. מפה יצאו מלא ג'וקים. ושמים פה בעצם גם רעל עכברים וחולדות. שכנים שעברו בו וראו את זה היו בשוק. פשוט מאוד. זה מה שקורה, זאת נקבה בעיקרון, עומדת למות מהחומר. שמים עוד רעלים. ראיתם? כן. הג'וקים שיוצאים אחרי שהדבירו. תודה, ג'וקר הדברות.